זאת סקירה של אתר אפי. הפעם אנחנו נזכור את המשחק צ'ימפס אהוי, משחק שמתאים גם לאייפון וגם לאייפוד טאץ'. צ'ימפס אהוי זה בעצם גרסה חדשה ומתוחכמת למשחק הוותיק שובר הלבנים עם הכדור והמגש. במשחק הזה אתם בעצם משחקים קופים. אנחנו נתחיל פה משחק חדש ומיד תוכלו לראות את, את העלילה שהולבשה על המשחק הקלאסי והנחמד הזה. רגע אחד, אופס, יופי. עכשיו אפשר להיות או קופים או קופות, אנחנו נבחר בקופות ולא במובן הלא נעים של המילה. זהו, אתם בעצם שני קופים שחייתם על אי עם המון בננות, באו קופי נינג'ה וחטפו לכם את הבננות, נכנסתם לאיזשהו משבר ואז הגיע קוף פיראט והציע לכם בננות בתמורה למסעי שוד וגזל. כנראה חלום ילדות שלכם ואתם הסכמתם. אנחנו נתחיל את המשחק רק כדי שתקבלו איזשהו מושג כללי. אנחנו מתחילים שלב ראשון, בעצם יש, אתם רואים, קופים משני צידי המסך ושדה הקרב הוא באמצע. צריך פשוט לשבור את כל הלבנים ורק שיש מין התחכמות כזאת של שני קופים. מה שאף פה זה אגוז קופוס, קצת יותר נעים מסתם כדור. זהו, משחק מאוד נחמד, עשוי יפה, רעיון חמוד. זהו, מעביר את הזמן בכיף. מומלץ, תהנו.